גל חום של 50 מעלות בכל רחבי הארץ. בית חולים שדה הוקם כדי להתמודד עם העומס הקיצוני בבתי החולים. 2,240 איש מצאו את מותם השנה בעקבות זיהום אוויר. מאות אלפי פליטים מרחבי המזרח התיכון וצפון אפריקה מבקשים מקלט בישראל. מדינה שלמה בפקק. הזמן הממוצע של עמידה בכבישים הגיע לשעה וחצי. ולידיעת הזוגות הצעירים, מדינת ישראל השמישה כל קרקע אפשרית לבנייה. ארבעת המטרופולינים, באר שבע, חיפה, ירושלים וגוש דן, מקושרים במערכת הסעת המונים מתקדמת. זמן הנסיעה ביניהם מתקצר לכדי 20 דקות. בכבישים ייסעו רק רכבים חשמליים לא מזהמים. עשרות אלפי עובדים בתעשיית המחזור ואנרגיה מתחדשת. נחנך הגג הסולארי הביתי המיליון, שמבטיח עצמאות אנרגטית מלאה. ישראל 2050. כלכלה משגשגת בסביבה מקיימת. מייצרים מציאות אחרת.